יש תיאורים על השיאים הרוחניים שאליהם הגיע רבי עקיבא. יש שם התיאורים בגמרא, לא מתפסים בכלל. איזה מציאות של השגות עליונות שהם משיגים. של מה שאנחנו מכירים או לא מכירים, הרבה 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 הרבה, מה שאתם מכירות, שמעתם, הכי גבוה שיש. נכנס לפרדס ומצליח לחזור על המציאות. עלו ונפקו. נכנס בשלום. מה? פרדס, בדרך כלל, זה כמו גן עדן, כאילו סוג של... הגיע למקום הרוחני העליון. ביטוי עץ החיים, ביטוי למקום ה... אם התורה היא עץ חיים, אז זה סוג של ביטוי של... מה? מה זה? סיפור, סיפור. זה סיפור שיש לו נפגעים. הגמרא מספרת שהם בפועל, אלישע בן אבויה, שנה הוא פירש, בן זומן השתגע, ציץ ונפגע, בן עזאי מת. זאת אומרת, זה היה פה איזשהו תהליך. תהליך שהם נכנסו למקומות מאוד עליונים. אנחנו בדורנו ראינו את זה. לצערנו, אנשים שהגיעו למקומות עליונים ונפגעו, דווקא מהמקומות העליונים. ונציץ ונפגע כזה. שעושים, פתאום, עזוב. עזוב את ההלכות עכשיו. היינו במקומות הרבה יותר גבוהים. כאילו, מה אתה מטריד אותי עכשיו בהלכות מוקצה? מה אתה מטריד אותי בהלכות צניעות? עזוב. יש דברים... גבוהים, בסדר? רבי עקיבא לא. רבי עקיבא, זה שהוא מגיע לאן שהוא מגיע, לא מונע ממנו אחר כך לחזור לבית המדרש וללמד את התלמידים שלו. כל אחד במקום שבו הוא נמצא. אם צריך את זה, אם צריך שבת, מוקצה, בשר וחלב, הקף יתרבבה בקדירה, וכן על זה הדרך. הוא חוזר למציאות שבה הוא חי. נכנס בשלום, יצא בשלום, ואת כל העוצמות שהוא קיבל בפרדס, הוא מביא למציאות, כל אחד לפי מקומו. במה זה מתבטא? יש ביטוי שאני חייב לספר לכם, שכשאני ראיתי אותו פעם ראשונה, זה פשוט... קיבלתי איזשהו זץ כזה. הרמב״ם כותב על רבי עקיבא שהיה נושא כליו של בר כוכבא. מה פירוש נושא כליו של בר כוכבא? הרמב״ם. הרמב״ם זה... סמכות, לא? אומר הרמב״ם על רבי עקיבא שהוא כאילו מוביל, נותן לו את הגב לבר כוכבא לכל המהלך שהוא עושה והמרד מול הרומאים. רבי עקיבא, מה לך ולפוליטיקה? אבל אומר לך רבי עקיבא עם כל התורה שלי, לא מצליחה לגאול את עם ישראל ולהוציא אותם מתוך המציאות שבה הם נמצאים? שלום. זה לא תורת משה. זה לא תורת משה. זה תורה נחמדה. זה תורה חביבה. זה פילוסופיה אולי, לא יודע. זה לא תורת משה. תורת משה גואלת את ישראל. ולכן רבי עקיבא, בסופו של דבר, הוא צד מאוד מרכזי בתקומתם של ישראל. אי אפשר אחרת. וזה בדיוק הנקודה של לחבר את המציאות, לא הפרטית בכלל, המציאות הכללית של עם ישראל, אל מה שאתה לומד. אתה לומד תורה, אתה לומד על משה, אתה לומד על יציאת מצרים. אתה לא יכול להגיד טוב, אז אם ככה אני אשאר ב... בגלות. אלא מהי? שהדור שלו לא שם. מה קורה לדור שלו? יושבים לו 24,000 תלמידים, והם לא מצליחים לחבר את התורה למציאות. איך מסוגל בן אדם? 24,000 זה לא בעיה אחד, זה בעיה מערכתית. 24,000 זה משהו מערכתי. 24,000 תלמידים זה כל, זה אווירה שאומרת, ואהבתי לך כמוך, זה
סיסמה יפה. זה לא חלק מהחיים. אז זה לא אלו ונפקו. שלושה חברים של רבי עקיבא לא שורדים את הפרדס. אז למה הוא כאן שרד? הפשט, כי הוא היה בעל תשובה. זה הפשט. הוא היה בעל תשובה. הוא לא צמח באותו בית מדרש שחינך את הניתוק הזה. יופי לומר לכם איזה משפט מאוד מבהיל. מאוד מבהיל. כולנו יודעים שבדור הזה צומח עוד תלמיד חכם. מסוכן. מסוכן מאוד אפילו. ישו, תלמיד של רבי יהושע בן פרחיה. מהי תורתו של ישו? מהי התורה של ישו? במשפט אחד. מילים בלי כיסוי. ישו אומר, כל התורה הזאת היא קודש קודשים. אין שום צורך לקיים אותה. כתוב בתורה לא לאכול חזיר. אתה יכול לאכול חזיר. כתוב לשמור שבת. אתה יכול לחלל שבת. אין ערך למעשים. יש ערך לדיבורים. כתוב לא תרצח. אתה יכול לרצוח. וכן, כל מה שכתוב, זה הכל מילים. די שתאמר את המילה הנכונה ואתה בסדר. זה תמצית תורתו של ישו. מילים ללא כיסוי. והדבר אולי הכי מופלא שתדעו. מתי נולד רבי עקיבא? מדויק. בשנת לידתו של ישו. אותה שנה. אותה שנה בדיוק. מה זה אומר? זה את זה לעומת זה עשה אלוקים. זו תורה של ניתוק, זו תורה של חיבור. אלה שתי תורות שונות. שחולקות זו עם זו מן הקצה אל הקצה. הגמרא מספרת על רבי יהושע בן פרחיה, שהיה רבו של ישו, שהוא היה כמו יד ימינו. יש עם הסיפור בגמרא. גם מספרת שהם יורדים למצרים והם חוזרים. כשהם חוזרים למצרים, אז הם נכנסים לאיזה בית מלון, פונדק, ורבי יהושע בן פרחיה אומר, באמת, השירות שקיבלנו פה מעל ומעבר. ממש, נהל את המלון, ממש בסדר גמור. אומר לו ישו לרבי יהושע בן פרחיה, כן רבנו, אבל תשמע, היופי לא משהו. העיניים שלה קצת ככה. אומר לו, מה? על מה אתה מדבר? אתה מסתכל על אנשים? אתה נפלת על הראש? אני לומד איתך את הפנים של הפנים, אתה הולך ומסתכל על נשים שנשואות, לא שלך, מה, זה מה שאתה עוסק? בזה אתה עוסק? אוף! אוף לי מהעיניים! נידע אותו רבי יהושע בן פרחיה ב-400 שופרות. אמר, תתרחקו מהאדם הזה כמו מאש. הוא מדבר דיבורים, אין עליהם. הוא למד אצלי את כל התורה כולה. כל הקבלה, את כל הפנימיות, את כל, יוכל אתכם, אין עליו. 400 שופרות, נדע אותו, אל תתקרבו לבן אדם הזה. סכנה! כי זה לא תורת משה. תורה שאין לה כיסוי. תורה שלא לא מחוברת למציאות. זה הסכנה הגדולה פה. רבי עקיבא, זה הכי מציאות.
הכי מציאות. עלו ונפקו. ותלמידיו כולם, הם כולם, בלשון הגמרא, עליבא דרבי עקיבא, לשיטת רבי עקיבא. כולם ממשיכים את תורתו של רבי עקיבא. ולכן, רשב"י, במה עוסקת התורה שלו? תפתחו ספר תיקונים ותראו. תורתו של רשב"י עוסקת בגאולתם של ישראל. אומר לך רבי שמעון, אי אפשר תורה בלי שאתה עוסק בגאולתם של ישראל. רבי שמעון, רוב בני אדם מכירים את רבי שמעון מאיפה? מהמשנה. מהמשנה, מהלכות שבת. מי מחלף לנצחה לגופה, מי דבר שלא מתכוון, מי מוקצה. זה רבי שמעון, זה רבי שמעון. וזו בדיוק הגערה שהוא מקבל. אחרי, עכשיו הסיפור של המערה. במערה, רבי שמעון מגיע למקומות אחרים. אליהו הנביא יושב ולמד איתו. איך זה ללמוד עם אליהו הנביא? הכי מופרש מהמציאות. קו חרובים זה מספיק לו, לא צריך יותר, כמעט לא צריך את העולם הזה. אפילו בגדים הוא לא צריך. כמעט גן עדן. כלום, מה? יוצא מהמערה, הוא היה אנשים שחורשים וזורים, והוא אומר להם, מה אתם עושים? אין לכם מה לעשות, כאילו לחרוש, לזרוע. המפגש בין העולם שהוא היה בו לעולם שהוא נפגש איתו, הוא כל כך טראומה בשבילו, שכל מקום שנותנים, אין לי סף. יש בגמרא ביטוי, מזעזע, אי אפשר לקרוא אותו בכלל. יצאה בת קול ואמרה להם, להחריב עולמי יצאתם. חזרו למערתכם. נזיפה משמיים. אומרת הגמרא, וזה הביטוי שאפשר לקרוא אותו בלי לבכות. אמרה, משפט רשעים בגיהנום, 12 חודש. זאת אומרת, שיא המשפט, הרשע הכי גדול בגיהנום, כמה הוא יש לו? 12 חודש. אנחנו ניכנס כעת 12 חודש למערה. למה? כי זה כמו? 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 גן עדן. זה מה שהם אומרים. רבי שמעון גיהנום? רב לזור גיהנום? רשעי ישראל? אפשר בכלל לומר את המשפט הזה? אני מדבר איתכם מול רבי שמעון. פחד. פחד. אבל זה, אי אפשר לקרוא את המשפט הזה בכלל. אבל זה גמרא. נכנסים למערה, עוד 12 חודש, בשביל מה? כי זה בדיוק הנקודה. תורה מנותקת או תורה מחוברת. ההפרש ביניהם הוא חוט השערה. אבל זה ההפרש בין גיהנום לגן עדן. זה ההפרש. זה ההפרש. וזה העלו ונפקו. זה העלו ונפקו. מבהיל. מבהיל. להבין מאיפה התורה הזאת היא באה, אבל איפה היא הולכת. ותורה שהיא פשוט, היא תורה שממש כמו יעקב, מחברת שמיים וארץ. הוא מסוגל יעקב, כן, גם להיות בנבואה והנה השם ניצב עליו, וגם לטפל בכבשים למחרת. וגם לראות נבואה שקשורה לכבשים שלו. כך עם ישראל נבנה. כך האבות הקדושים נבנו. ולצערנו, כרב,
בגלות לא היינו שם. בגלות היינו במציאות לגמרי אחרת. הסתגרנו במערה לצורך העניין. כך, אין ברירה, פשוט. לא, היה לנו כמעט מגע עם החיים. בטח לא מדינה, לא חקלאות, לא תעשייה, כלום. רוב ההלכות לא היו בכלל רלוונטיות. כמעט לא. חיינו בבית מדרש, זהו. איך בלשון חכמים, מיום שחרב את המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא הארבע אמות של הלכה בלבד. סוג של מערה. הסתגרות בתוך מערה. טוב. היום אנחנו יוצאים מהמערה. זה התהליך של היום, ולכן, בדור הזה, רבי שמעון בר יוחאי, הוא כל כך רלוונטי. אולי הכי רלוונטי. אין לך דור שבו רבי שמעון יותר משמעותי מאשר הדור הזה. כי הוא זה שיודע איך לקחת את כל כתבי הארי ולהנחית אותם לתוך חיי המעשה. זה תורת רבי עקיבא, וזה עלו ונפקו. מאוד יש הזהרה. אצל תלמידיו של הארי ז"ל, אזהרה מטורפת. מי שיראה בספר דעת ותבונה, מביא את זה, את האזהרה בשם הרשש. אזהרה, אזהרה, מה הבהילה? מי שלומד קבלה, שילמד רק את מה שלימד הארי, ורק מה שלמד רבי חיים ויטל, ולא סנטימטר ימינה, סנטימטר שמאלה. למה? כי זה בדיוק הנקודה. סנטימטר ימינה ושמאלה אתה יכול להגיע לבן עזאי, לבן זומא, ללישע, לכל מקום הזוי אחר. וזו לא המטרה. המטרה היא להגיע בדיוק למקום הנכון. לתורה שבונה בית, כמו רבי עקיבא. תורה שיש לו 24,000 תלמידים, לא מנתק אותו מאשתו. הוא יודע הפך מתלמידיו שהכל שייך לה. והם לא יודעים. כי מה היא בעסק? מה היא בעסק? וזה בדיוק הארי. הארי בדיוק אותו מקום. כתוב על הארי ז"ל, שהיה מכבד את אשתו יותר מכפי יכולתו. וגם אם היה הדבר קשה לו ביותר, היה מתאמץ, אתה אומר, רגע, הארי, דחילק, מה הסוף? מה אתה מתעסק עם ה... אתה נמצא במקום הכי גבוה, הכי עליון, אתה... עלו ונפקו. נכנס בשלום ויצא בשלום. יש אחרים לידו, גם נכנסו בשלום. לא יצאו בשלום. לא יצאו בשלום. לא חיברו את התורה למציאות. זה ישבת עצמי. ישבת עצמי, יש סיפורים עליו, הכי מטורפים, על העוצמות הרוחניות שהיו לו. למה הוא נבעט בביתה חזקה? כי הוא אמר, ההלכות לא מחייבות אותי. והתוצאה של מעשה בסוף, סופו הוכיח על תחייתו, שהוא היה כל חורבן. חורבן. חורבן לעם ישראל, חורבן לאמונה, חורבן נורא. כי זה משפט המפתח. ולכן אנחנו אמורים תמיד לתפוס את הנקודה הזאת ש... שהיא נקודת איזון קריטית, קריטית. שזה בדיוק כך בונים בית מקדש. זה מבנה, כך נבנה בית מקדש, ביכולת הזאת. זהו.
קצת להבין את, את המושג הזה של, של רבי שמעון. יש לזה הרבה ביטויים. אומר לכם אחד שרק אתמול שמתי אליו לב. איפה היה אחד הקרבות, הקרבות הראשונים שהיו לעם ישראל בתקומת המדינה? היה ממש בציון של רבי יהודה. ממש. איפה היה הקרב הראשון של, של צה"ל, של, של ימינו? צה"ל הגיבור והחזק והפלאי וכו'. איפה היה הקרב הראשון? אין זיתים. זה או הקרב הראשון של כל ה... למה זה הקרב הראשון? מאוד, מאוד, מאוד פשוט. הבריטים עזבו את הארץ ב-A-E-R, יותר נכון ב-V-E-R. רק הקדימו את ההכרזת המדינה ל-A-E-R, כי V-E-R היה בשבת, אז הקדימו את זה ליום שישי אחרי הצהריים, שלא יהיה חילול שבת. אז בפועל הכריזו למדינה לפני ש... עוד לפני שהבריטים עזבו בחצות לילה. בכל מקרה, כאן בצפת, הם, כמו שזה עיר רחוקה, הם עזבו שלוש שבועות, ארבע שבועות קודם. כמעט חודש קודם. והאזור הזה כבר היה כאילו בלי בריטים, בלי ערבים. עם ערבים, בלי בריטים. והיה אפשר להתחיל להתארגן, להתמודד יהודים מול ערבים, בלי השוטר הבריטי. ולכן הקרב הראשון היה, לא היה על צפת, גם לא היה על ביריה. היה ביום המימונה, כ"ב ניסן. זה היום. יום, ממש יום מוצאי פסח, מוצאי שביעי של פסח. ליל שביעי של פסח זה ליל, זאת אומרת, מיד אחרי המימונה, כן? יוצאים לוחמי הפלמ"ח, אני מתאר לעצמי שבלי מופלטות ביד, והם הולכים להילחם על ליל זיתים. פעם ראשונה. אולי, אולי היה עוד איזה, היו קרבות הגנה. כיבוש, לכבוש מקום, עיר, זה היה או הראשון או בין הראשונים. הם כובשים את עין זיתים כפתח לכיבוש צפת. כולנו מכירים את הסיפור, איך זה מסתבך להם, שהחיילים שהיו אמורים להגן, שמונה חיילים, זה מה שהיה, שישבו על הרכס מול רבי יהודה, מעל, בין רבי יהודה לבין צפת, על הרכס שם, בין ביריה לבין עין זיתים, לדאוג שתושבי ביריה לא יבואו לעזור לאנשי עין זיתים. תושבי ביריה הערבים, לא יבואו לעזור לעין זיתים הערבית. והם נמצאים על הרכס. ומה שהיום נקרא משטרת צפת, משם היו ערבים. יורים עליהם. הבריטים מסרו את משטרת צפת לערבים. אז הערבים שימשו, השתמשו בזה כנקודת ירי, וירו על החיילים, השמונה חיילים שישבו שם על הרכס. אף ערבי לא בא לעזור. זה העזרה שלהם הייתה, לראות. אף ערבי לא נקף אצבע, היה פה עיר עם עשרות אלפי ערבים. אם כל אחד היה רק זרוק אבן, המערכה הייתה מוכרעת. אבל אף אחד לא זרק אבן. גם תושבי ביריה לא העיזו לזרוק אבנים. כאילו, ממש, והמה מאומה גדולה. ואז תושבי, מכיוון שהשמונה החיילים האלה, כיוון שירו עליהם, מומן יישאר חשופים פה שירו עליהם, בסוף יפגעו. אז מומן נעשה, לתפוס שני בתים בביריה, רצו לביריה, כבשו שני בתים, גירשו את הערבים משני הבתים האלה, וזה היה נגמר הסיפור. שתי המשפחות האלה בורחות, יחד איתם כל תושבי ביריה הערביים בורחים. זה דבר לא נתפס, אף אחד לא מבין את זה, עד היום אף אחד לא מבין את זה. כולם בורחים, לצפת, ושואלים אותם, למה ברחתם? למה מספרים? למה ברחנו? באו היהודים, באו. צריכו לנפח בטח, לא? סיפורי מעשיות, עם קרניים, עם כלשוניים, עם זנב. דם במצות,
לא יודע, מה הסיפור גם כן סיפור, זה לא משנה כל כך. התוצאה הייתה ששבוע וחצי אחר כך, א', אייר, כל תושבי צפת בורחים. כל תושבי צפת הערבים בורחים, לא נשאר בהם אחד. אני פה חשבתי על זה, זה מקרה שזה קורה בבית של רבי יהודה? מקרה? צריך לא יאומן הסיפור הזה. זה מקרה קורה שמה? מתחיל שם? כאילו באים אומרים לרבי יהודה, זה היה העניין שלך? הנה זה קורה. בבית שלך זה מתחיל. מביל. זה אחד הדברים הכי מבילים שיש. הסיפור הזה. סיפור לא יאומן. אבל הסיפור שהתחיל, שבן גוריון ראה את זה, קיבל אומץ לאחרי זה למדינה. איפה קיבל אומץ? הרי זה דבר עזוי. אין לך טנקים, אין לך מטוסים, אין לך כלום. יש צבא מצרי, יש צבא ירדני, יש צבא עיראקי, יש צבא סורי, יש צבא לבנוני, גם אז הם הצבא, גם צבא לבנוני. מי? מה? מי? אין לך חיילים. ואלה שקיימים לא מאומנים. אין לך נשק. מה אתה עושה כאן? זה גומר אותך. ויצמן אמר לו, אל תכריז מדינה. מאיפה קיבל אומץ? אחד הדברים שנתן לו הכי הרבה אומץ זה מה שקרה פה, אומר, וואו, אנחנו חיים בנס. אפשר לנצח אותם. לא יודע אם הוא אמר השם איתנו, אבל זה בדיוק הייתה התחושה. אני לא יודע, אני לא קראתי בשום מקום, אני לא יוכל לומר את זה בוודאות, אבל איך כתוב בספרים? ליבי אומר לי. אז ליבי אומר לי שזה לא במקרה מתחיל ממש, זה הרי 10 מטר, זה מעבר לכביש. הבתים בעין זיתים הישנים, תראו אותם, זה מעבר לכביש. מעבר לכביש של, של, של המקום שרבי יהודה קבור בו. כי זה זה. זה הם. זה ככה בטבריה, כל ערבי הטבריה ברחו. אותו סיפור. גם כן, כמה ימים אחר כך. כשהגיע היום י' אייר כמו היום, כבר טבריה הייתה נקייה. נקייה. כל ערבי הטבריה ברחו. כי שם רבי עקיבא, שם רבי מאיר. מירון, עד ל"ג בעומר, כבר לא היה שם אחד. זה סיפור, זה הסיפור, זה סיפור. זה הצדיקים האלה. זהו. אני סיימתי. עכשיו השאלות שלכם. הרב יכול להרחיב על התגובה של רבי שמעון ליהודה בן גרים? כן, אני חושב שהתגובה של רבי של רבי שמעון ליהודה בן גרים היא תגובה... הרי רבי שמעון, כשהוא יוצא מהמערה, הם לא פוגעים באף אחד, נכון? ולא עוד אלא שכאשר... רבי אלעזר פוגע, בטח לא בכל אחד, רבי שמעון מרפא, נכון? כל מקום שרבי אלעזר פוגע הוא מרפא. זאת אומרת, הוא מבין שתפקידו בעולם זה לרפא. עולם התיקון, נכון? החיבור, התיקון, מה שדיברנו. עד נקודה מסוימת. מה הנקודה? הוא הולך לטהר את טבריה. במילים אחרות, את כל התורה שלו להביא, לתקן שווקים, נכון? זה כנגד השווקים שהם זה. שווקים, חצאות, נכון? את מה שהוא מתקן, הרי זה בגברה שם הסיפור, הסיפור מתחיל מגשרים שווקים ומחצאות, נכון? שהרומאים עושים טוב או לא טוב. הגמרא אומרת שיעקב יצא, חוזר, יוצא מהמלחמה עם שכם, הוא מתקן מטבע, הוא מתקן... מטבע תיקן להם, שוב, אותו רעיון, לתקן את עולם המעשה. יעקב מתקן את עולם המעשה. גם רבי שמעון הולך לתקן את עולם המעשה. כן? ברור. ואז, זקן אחד ממגדל, אומר, תיאר בר יוחאי בית קברות. זאת אומרת, היה פה מקום תמה, בית קברות נשאר מקום תמה. מלמה אתה פסקת
הכשרת חזיר, זה כמו... אמר לו, רבי שמעון, אני לא מבין. אם לא היית יושב איתנו, ורואה שהכל בסדר, בסדר. ראית שהכל בסדר? אתה חוזר ל-24,000? אנחנו בונים פה תורה נקייה ותאורה, ואתה מחזיר פה את הקלקול? יש לה ביטוי שאי אפשר לומר אותו. הוא אומר לו במילים גסות יותר, פרוצות, מטפחות זאת את זאת. תלמידי חכמים לא? מה, אנחנו פחותים מהפרוצות? זאת התורה? תורה שפחותה מהפרוצות? לא על זה דיברנו. לא על זה דיברנו. נותן בו עיניו ועושה אותו גל של עצמות. יהודה מגיע עם אותו סיפור. אמר, אתה יושב איתי. אתה יושב איתי ועם רבי יהודה ועם רבי יוסי. גדולי התנאים. הוא באותה כיתה. יש שם הסיפור בגמרא שרבי שמעון אומר לי, רבי אליעזר בנו, יהודה בן גרים, זה איש, איך תקבל ממנו ברכה? הוא איש רציני. הם החזיקו אותו כי אתה מתחכם רציני. הוא הולך ומספר את הדברים לרומאים. כאילו מה, איזה מין תורה יש לך? רבי שמעון מפחד שתצמח תורה מקולקלת. הוא אומר, את הכל אני יכול להכיל. אדם שטועה אני יכול להכיל אותו. תורה מקולקלת, יצמיח לי עוד פעם את יושב. אין שום לגיטימציה להצמיח תורה מקולקלת. תורה בלי מידות. תורה שהיא פחותה מהפרוצות שמפרקסות זאת את זו. ברור? כואב וברור, נכון? אבל זה המציאות. זה קשור לכל מה שדיברנו, לתורה המחוברת למציאות. אתה לא יכול תורה בלי מידות. אתה לא יכול תורה, אי אפשר. אתה לא יכול, כמו שאתה לא יכול תורה בלי גולתם של ישראל, תורה בלי הלכה. אין תורה בלי מידות. הגמרא אומרת, תמיד חכם שהוא אין לו מידות, נבלה טובה ממנו. זה נורא. זה נורא. אבל זה מה שאנחנו עומדים פה. אתם ממש רואים איך הכל פה מתחבר, נכון? מתחבר לכם הכל? עכשיו ברור? עכשיו ברור למה כולם באים לרבי שמעון? בדור של גאולה. בטח יש עוד הרבה סיבות אחרות, אבל זו סיבה בסיסית. זו סיבה בסיסית, וזה... אנחנו כל כך דבקים בתורה הזאת. נכון? הכל הולך התורה, כי זו תורה שגואלת. זו תורה שיוצרת, זו תורה שמחיה. זו תורת משה. זו תורת רבי יעקב אבינו. זו תורת האבות. זו תורת יהושע. זו התורה. ולא תורה הפוכה. עוד שאלות? כן. כן. זו שאלה מבהילה. אני חושב שזה דור של חורבן. זה דור של שנאת חינם. זה כנראה לא קל להוציא שנאת חינם מדור שלם. אז נכון, נחרב בית מקדש. חשב רבי עקיבא לתומו שהתורה תתקן להם את המידות. אבל הם לקחו את התורה של רבי עקיבא, ואולי תקנו חלק מהשנאת חינם. מן הסתם שתקנו חלק מהשנאת חינם. אבל לא מספיק בשביל לבנות על הבסיס הזה את תורת הגאולה, לצורך העניין. ולכן זה לא, אי אפשר. זה כמו דור המדבר כזה. דור המדבר שהוא טוב בשביל לצאת ממצרים, והוא טוב בשביל לקרוא על אותו ים, והוא טוב בשביל אפילו מתן תורה. אבל הוא לא טוב שיכנס לארץ, אי אפשר לבנות איתו. צריכים דור אחר.
קשה. אבל זה... כאילו, לא להישאר, כאילו, רק ב... כאילו, אם הם כאלה גדולים, ותלמידים של רבי עקיבא, הם כאילו לא יצליחו לחבר. כן, התורה שלנו מאז ועד היום, היא רק התורה הזאת. אנחנו במשך 1,900 שנה, לומדים רק את התורה הזאת. תחשבי כמה פעמים את שמעת את הביטוי ואהבת לרעך כמוך, שזה יסוד התורה כולה. נכון? אין סוף? כי אנחנו גדלים על התורה הזאת של רבי עקיבא. כי זה התורה שאנחנו לומדים. לא נותנים, אנחנו לא נותנים בשום אופן, מנסים לתת, לתורת ה-24,000 לחדור לבית המדרש. היא חודרת. צריך להבין, היא לא נעלמה מהעולם. היא קיימת, אבל אפשר לראות את זה בצורה מאוד מעניינת, למשל. אתן לך דוגמה מאוד מעניינת, חפץ חיים. חפץ חיים זה אחד הפוסקים הגדולים בדורנו. נכון? משנה ברורה. איזה ספר הוא כתב, חוץ ממשנה ברורה? שמירת הלשון. למה שמירת הלשון? כי הוא אומר, אם אתה רוצה דור של גאולה, ציפית לישוע, יש לו ספר לקראת ציפית לישוע, יש לו הרבה ספרים. אתה חייב להיות כבוד זה בזה. אתה לא יכול... אי אפשר לבנות תורה מדור של רחלנים. לא שייך. לא שייך. צריך מציאות אחרת. יש הרבה דוגמאות, אבל זו דוגמה. אברך אתכם שבאמת תזכו גם אתם להידבק באור הזה של רבי שמעון, של רבי יהודה ורבי מאיר, של רבי עקיבא. להידבק באור הזה. שיהיה לכם בעלים כאלה, עם אור כזה גדול. שיהיה לכם ילדים עם אור כזה גדול. שתהיו תהיו דבוקות בעל ובנפחו. ונכנס בשלום ויצא בשלום. חזקו ואימצו. תודה רבה.